טוב, היום נושא השיעור הוא למידה עמוקה, Deep Learning. מבנה השיעור יהיה כזה שאנחנו נתחיל בעצם אובזרבציה. דיברנו על סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט ועל גרדיאנט דיסנט בשיעורים קודמים, ועכשיו אנחנו בעצם נכליל את המושג הזה, נדבר על שיטות למידה מבוססות גרדיאנט בצורה קצת יותר כללית. בשיטות למידה מבוססות גרדיאנט אנחנו בעצם מסתמכים על אלגוריתם כמו סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט בשביל לפתור את בעיית הלמידה, והדבר היחיד שנשאר בעצם לעשות זה להגדיר את מחלקת ההיפותזות בצורה כזו שאכן נוכל לחשב ביעילות את הגרדיאנט. בשביל לעשות את זה, אני מדבר על מושג שנקרא גרף חישוב, Computation Graph, ועל אלגוריתם שנקרא Back Propagation, זה אלגוריתם שמאפשר לחשב ביעילות את הגרדיאנט של פונקציה מורכבת על ידי חישוב של הגרדיאנט של הקומפוננטות השונות של הפונקציה. זה יוביל אותנו למחלקת היפותזות שידועה בשם רשתות נוירונים. נדבר על המחלקת היפותזות הזאת בדרכים הרגילות שלמדנו עד כה בקורס, כלומר נדבר מה הסאמפל קומפלקסיטי, איך הוא תלוי בתכונות של מחלקת ההיפותזות, למה המחלקה הזאת טובה ולמה היא יכולה להביע, האקספרסיבנס שלה. נדבר על יעילות החישוב, computational complexity של המחלקות האלה, ובסוף נגיע לדוגמאות, והכנתי לכם בעצם הדגמה נורא נורא פשוטה על ביצוע בפועל של למידה עמוקה, ובסוף אני אגע באיזשהו תת משפחה של למידה עמוקה שנקראות רשתות קונבולוציוניות. זה דבר מאוד שימושי באופן מעשי כשעוסקים בבעיות על זיהוי אובייקטים בתמונות, או באופן כללי בבעיות שעוסקות בניתוח תמונות. אז זה המבנה שלנו להיום. טוב, אז מה זה gradient based learning? בוא נבחר מחלקת היפותזות ונגיד שמה שקובע, מה שמפריד בין היפותזה להיפותזה במחלקה זה פשוט אוסף של פרמטרים שאני מסמן אותו בתטא, ונגיד שהוא די-ממדי. יכולים לתת לי דוגמה למחלקה כזאת? half spaces, נכון, אז half spaces זה המחלקה h שיש בה את כל הפונקציות מהצורה x הולך למכפלה פנימית בין wx ועוד bias b, כאשר w שייך ל-r d פחות 1 ו-b שייך ל-r. אז במקרה הזה נגדיר את תטא להיות הזוג wb, ואז יש וקטור d-ממדי שהוא בעצם מגדיר לנו את מחלקת ההיפותזות. אוקיי? אז זאת דוגמה שאכן ראינו, אבל עכשיו בואו נכליל את זה, בואו נדבר באופן כללי על מחלקה שהיא פרמטרת על ידי איזשהו וקטור תטא. עכשיו יש לנו בהינתן דוגמה XY ותטא מגדיר לנו היפותזה H תטא, אז יש לנו loss function שבעצם מודד כמה טוב ההיפותזה שמתאימה ל-H תטא, כמה טובה ההיפותזה הזאת על הדוגמה ה-XY. אז גם בזה נתקלנו בנושא half spaces, ולמשל השתמשנו ב-hinge loss בתור loss function. אז למשל, דוגמה, ראינו שהלוס של תטא שהוא WB על דוגמה XY, וקראנו לזה hinge loss, זה היה 1 פחות Y, מכפלה פנימית בין WX ועוד B. וכל זה עובר פלוס, שהסימן פלוס, כן? סימן פלוס זה מקסימום בין A ל-S. אוקיי? אז זה דוגמה שראינו בשיעורים קודמים של loss function שאנחנו כותבים אותו
כפונקציה של הפרמטר שהוא מבטא היפותזות שונות במחלקה שלנו. בסדר? אז ברגע שאנחנו כותבים את זה, אז אנחנו יכולים לכתוב את הריסק שסימנו אותו LD, במקום לכתוב LD של H, אנחנו כותבים אותו כפונקציה של תטא, כי זה אותו דבר. אנחנו יכולים לכתוב אותו כפונקציה של תטא, ואותו דבר יכלנו לכתוב את האמפיריקל ריסק, את שגיאת האמון, כפונקציה של תטא, אוקיי? ויש לנו ביטויים, וכרגיל בלמידה אנחנו רוצים למזער את הריסק, ולפעמים אנחנו עושים את זה על ידי למזער את האמפיריקל ריסק, אבל בשביל המשפחה הזאת של gradient based learning, זה משפחה שבה יש לנו הנחה, וההנחה היא ש-L היא גזירה ביחס לפרמטר תטא, ואנחנו לא רק זה שהיא גזירה, אלא אנחנו אכן יכולים לחשב את הגרדיאנט של L ביחס לתטא על כל נקודה ביעילות. אז ברגע שיש לנו את הדבר הזה, ברגע שיש לנו איזשהו אוב שמחשב לנו גרדיאנט ביעילות, אז אנחנו יכולים למזער או את הריסק האמיתי, או את האמפיריקל ריסק, על ידי שיטות מבוססות גרדיאנט, ובפרט למדנו בשיעורים הקודמים את שיטת סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט. אנחנו יכולים להפעיל אותה ולהזכיר לכם מהי השיטה. אנחנו מתחילים מאיזשהו פתרון התחלתי, ואז בכל שלב אנחנו בוחרים דוגמה XY באקראי, ומעדכנים את וקטור הפרמטרים שלנו על ידי זה שאנחנו לוקחים את הערך הקודם שלו, מפחיתים ממנו את הגרדיאנט על XY עם איזשהו גודל צעד, ולגודל צעד הזה לפעמים קוראים learning rate. בסדר? כן. אוקיי, אז זה התשובה לשאלה שלך. דיברנו על לוס כמור בשיעורים הקודמים. זאת אומרת, בשיעורים הקודמים בעצם הראינו שאם הלוס הוא כמור וליפשיץ, או אם הלוס הוא כמור וחלק, אז SGD מתכנס עבור בעיות כמורות. אבל את האלגוריתם עצמו אנחנו יכולים להפעיל גם בלי שום הנחות כמירות. וזה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. אנחנו הולכים לדבר על זה באופן יותר גנרי. אנחנו אומרים, ברגע שכתבנו את הלוס פונקשן כפונקציה גזירה של תטא, אנחנו יכולים להפעיל את סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט. האם זה יצליח או לא? אז האמת היא שאין לנו גרנטיז שזה יצליח, אבל באופן אינטואיטיבי, אם אנחנו מתחילים קרוב מספיק לאיזושהי נקודת מינימום טובה מספיק, אז גרדיאנט דיסנט מוביל אותנו אל נקודת המינימום. עכשיו, כל מה שאמרתי זה נפנוף ידיים מטורף, ולמעשה אחת השאלות במחקר היום הכי מעניינות היא בדיוק להבין את הנפנוף ידיים הזה, ולהבין למה בבעיות שעוד מעט נגיע אליהן, בבעיות למידה עמוקות, אכן איכשהו ההתחול מביא אותנו קרוב מספיק, באיזשהו מידה של קרוב מספיק, אל נקודת מינימום שהיא טובה מספיק, באיזושהי מידה של מה זה טוב מספיק. אז אנחנו נחזור לנקודה הזאת בהמשך השיעור. אוקיי? יפה, אז זה gradient based learning. אז בשביל להפעיל את הדבר הזה שנקרא gradient based learning, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לדעת לחשב את הגרדיאנט. אז אנחנו רוצים שפה שתאפשר לנו להביע חישוב ולהביע גזירה בצורה נוחה על סמך קומפוננטות בסיסיות. ואני אציג לכם שפה שנקראת computation graph. אז בחרתי דוגמה הכי פשוטה שיש, דוגמה של least squares חד ממדי. שוב, את בעיית least squares פגשנו בה כבר כמה פעמים בקורס. אז בואו נראה, יש לנו דוגמאות, יש לנו instance x וtarget y, ומה שאנחנו הולכים לעשות זה הפרדיקציה שלנו תהיה wx, ש-w זה הפרמטר החופשי שאותו אנחנו מנסים ללמוד, ואז אנחנו מסתכלים על ההפרש שאני קראתי לו R בגלל שהוא השארית, הרזידואל, של P פחות Y, מסתכלים על ההפרש בין הפרדיקציה שלנו לבין הטארגט האמיתי, מעלים אותו בריבוע, וזה הלוס פונקשן שלנו. אוקיי? אז במסגרת שדיברנו מקודם, במסגרת הכללית של L תטא על XY,
אז תטא שלנו עכשיו יהיה הסקלר W, ובהינתן XY, LW של XY לפי החישוב פה, הוא פשוט W כפול X פחות Y סוגריים בריבוע. אוקיי? אז זה ה-loss function, אבל בכוונה כתבתי אותו בצורה קצת מצחיקה, בשביל לפרק אותו לקומפוננטות, כי עוד מעט אנחנו הולכים לראות איך על ידי מספר קטן של קומפוננטות, אנחנו יכולים לבנות מבנים מאוד מאוד מורכבים. אז בואו נבין טיפה יותר לעומק את הגרף הזה שהציירתי. קודם כל, הגרף הזה הוא מסוג גרף מכוון ללא מעגלים. directed acyclic graph, נכון? יש לנו פה קשתות מכוונות, ואין לנו מעגלים בגרף, אז זה מה שאנחנו נדרוש באופן כללי, שהגרף החישוב יהיה directed acyclic graph. עכשיו שימו לב שאני מספרתי, כן, מספרתי את הנודס של הגרף, ואני מספרתי אותו לפי סדר טופולוגי. מה זה אומר סדר טופולוגי? אז אם אנחנו מסתכל על 0, 1, 2, 3, 4 ו-5, מה שמתקיים בסדר הזה, זה שנוד מספר i מקבל קשתות רק מנודס לפני i, רק מנודס שלפניו, אוקיי? זה חשוב בגלל שאם אנחנו רוצים לבצע את החישוב, אנחנו נתחיל מנודס בעלי מקום ראשון בדירוג, ולאט לאט נמשיך לחשב את הפונקציה הזאת לפי הסדר הטופולוגי. אגב, איך אנחנו מקבלים סדר טופולוגי על גרף? אם אני נותן לכם גרף מכוון ללא מעגלים, אז איך אתם מוצאים לי סדר טופולוגי? נכון, B0, B0. חיפוש לרוחב זה דרך מצוינת בשביל למצוא מיון טופולוגי של גרף. בסדר? אז בואו נראה רגע מה בסופו של דבר, אוקיי? אז כן. אז עכשיו הראיתי את הגרף, ועכשיו בוא נכתוב את הפונקציה שוב, ונראה איך אנחנו גוזרים, ואנחנו רוצים בסופו של דבר לקבל את הנגזרת לפי הפרמטר, אוקיי? אז יש לנו פה פרמטר אחד, אז בואו נכתוב את LW, כשאנחנו קובעים דוגמה XY, נכתוב את LW, אז לפי הגרף ראינו שזה הרכבה של שלוש פונקציות, כן? S מורכבת על RY, מורכבת על PX, וכל זה עובד על W. בואו נחזור רגע לגרף, בשביל שתבינו מה אני מדבר. אז כן, יש לנו S, זה פונקציה שפשוט מעלה בריבוע, אוקיי? את מה היא מעלה בריבוע? את R. R הוא פשוט הפונקציה שעושה הפחתה ב-Y, בסדר? והפחתה ביחס ל-P, ש-P הוא מכפלה בין W ל-X. עכשיו, אני כתבתי את X ואת Y, שהם האינפוטים, בגלל שכרגע קבענו אותם, כתבתי אותם כסאבסקריפט של הפונקציות, כי אנחנו לא רוצים לחשוב עליהם כפונקציות, אלא אנחנו חושבים עליהם כקבועות, בסדר? ואז מקבלים את הביטוי, סליחה, מקבלים את הביטוי שכתבתי פה, כן? אז S, בואו נתחיל מפה. PX מורכב על W, זה פשוט W כפול X, ואז יש לנו RY מורכב על PX, זה פשוט לקחת את PXW ולהפחית ממנו את Y, ו-S בסוף זה לקחת את הדבר הזה ולעלות בריבוע. אז כתבנו את זה כהרכבה של שלוש פונקציות. למה כתבנו את זה כהרכבה של שלוש פונקציות? בגלל שאנחנו רוצים לגזור, ולמדתם באינפי את כלל השרשרת, אוקיי? אז בואו נגזור לפי כלל השרשרת. אז איך עובד כלל השרשרת? אנחנו רוצים את הנגזרת של L לפי W. אז L הוא הרכבה של S על RY על PX. אז אנחנו קודם כל גוזרים את S בנקודה RY מורכב על PX מורכב על W, ומכפילים בנגזרת של הפונקציה הבאה בתור, שזה RY מורכב על PX, הנגזרת שלה ב-W. ואז מפעילים שוב כלל השרשרת, הפעם רק על החלק הזה. אז בסוף קיבלנו ביטוי שאם נסתכל עליו, זה אומר תגזרו את S באינפוט שלו, שזה R, ותכפילו את זה בנגזרת של R באינפוט שלו, שזה P, ותכפילו את זה בנגזרת של P, שזה W. אז הנה, עשינו כלל השרשרת וקיבלנו ביטוי, בשביל הנגזרת של W, שהוא מוגדר על ידי ביטויים פשוטים שהם עובדים על כל נוד בגרף בנפרד. אוקיי? שאלות על זה? אוקיי, אז זה רעיון מאוד מאוד פשוט. עכשיו בואו רק נכתוב סודו קוד שמראה איך בפועל אנחנו עושים
את הגזירה הזאת. בסדר? אז בשביל לקבל את הביטוי שפה יש בשורה התחתונה, בשביל לקבל את הביטוי הזה, אז אנחנו נלך שלב שלב ועל הגרף, ונחשב תוצאות ביניים בשביל שיאפשר לנו במעבר אחד על הגרף לחשב את הנגזרת. והאלגוריתם הזה נקרא אלגוריתם Backpropagation, שמורכב משני צעדים, צעד קדימה וצעד אחורה. אז בואו נראה את הצעדים. Backpropagation זה צעד קדימה וצעד אחורה. אנחנו עוברים על הגרף, פעם אחת מלמטה עד למעלה, ואז בחזרה מלמעלה עד למטה, ומקבלים את החישוב. בואו נראה בדיוק איך זה קורה. אז נתחיל בצעד ה-forward, אוקיי? צעד הקדימה. בואו נקרא, אז יש לנו פה לולאה שרצה על ה-nodes של הגרף, ואני כבר קורא להם בשם, בנוטציה, שהיא נוטציה מקובלת ברשתות נוירונים, אני קורא לכל נוד לייר, שכבה, בסדר? ובואו נעשה דבר כזה. אנחנו עוברים על כל הליירס, לפי המיון הטופולוגי שהגדרנו. לכל לייר אנחנו מחשבים את האוטפוט שלו, בסדר? אז אנחנו מחשבים את האוטפוט שלו על ידי להפעיל את הפונקציה של הלייר. כל פונקציה, כל לייר יש לו את הפונקציה שהוא מבצע, הוא מקבל את האינפוטים שלו, בכל לייר יש את האינפוטים, את הקשתות שנכנסות אליו, שמגדירים מי מזין את הלייר, ואז מקבלים את האוטפוט שלו, זה מה שהלייר יזין לקשתות שאליו הוא נכנס. בסדר? אז אם נסתכל על הלולאה הזאת, אז אינפוט לייר, לייר מסוג אינפוט, יביא לי דוגמה X, ואינפוט לייר Y גם כן יביא לי דוגמה Y, אז הלאיירס האלה, הפונקציה שלהם, אין להם קשתות נכנסות, הם פשוט ילכו ויביאו דוגמה ממקור הדוגמאות שלנו, זה יכול להיות מהטרנינג סט שלנו, או שהם ידגימו אותה מהעולם. אחר כך, variable layer, זה הפרמטר שלנו, אוקיי, אז הוא כבר נקבע לנו מבחוץ, ועכשיו מתחיל להיות החלק המעניין, אז יש לנו layer לינארי, הקשתות הנכנסות אליו הן קשתות מ-W ומ-X, אז זה האינפוט, זה האינפוטים שלו, הפונקציה שהוא מבצע היא כפול, הוא לוקח את שני האינפוטים שלו ועושה כפול, והאוטפוט שלו יהיה P. בסדר? ואז ככה הלאה, הלייר הבא, הלייר של הפחתה, מקבל P ו-Y ומפחית אותם, וזה האוטפוט שלו. הלייר האחרון, לייר של בריבוע, מקבל אינפוט אחד ומעלה אותו בריבוע. בסדר? מאוד מאוד פשוט. הליירס מבצעים פונקציות סופר פשוטות, בסדר? וביחד, על ידי החיבור שלהם, הם יוצרים לנו את כל הפונקציה שאנחנו בסוף רוצים, לממש. אוקיי, אז זה forward. בסוף ה-forward יש לנו את ה-output של כל layer. עכשיו מגיע backward. עכשיו הולכים מהסוף להתחלה, אז רשמתי לכם פה שוב את הנוסחה. נגיד שהתוצאה הסופית היא נקרא לה דלתא, ומה שאנחנו נעשה זה, אנחנו נלך מהסוף להתחלה, וכל פעם נעדכן את דלתא. אז בהתחלה אנחנו מתחילים ואומרים, ללייר הראשון נכנס דלתא שווה 1, כי זה ההתחול. ועכשיו אנחנו הולכים מהסוף להתחלה, ולכל לייר, לכל אינפוטים ללייר, אז ללייר הזה שאנחנו עובדים עליו עכשיו, יש רק אינפוט אחד. מה שאנחנו אומרים, זה שהדלתא, הדלתא של הלייר שמזין אותי, של לייר מספר 4, אוקיי? שווה לדלתא שלי, שהתחלנו אותה להיות 1, כן, פה, שווה לדלתא שלי, כפול הנגזרת של הלייר שלי, הלייר שלי זה הלייר בריבוע, של הסקוויר לייר, שאנחנו מזינים לו את I וגם את שאר האינפוטים שלו. פה יש רק אינפוט אחד, אז מזינים לו רק את I. אז מה אנחנו נקבל פה? נקבל פה מה הנגזרת של פונקציה בריבוע? זה שני, פעמיים כפול הארגומנט. הארגומנט זה R, אז אנחנו נקבל, פה יכתב שני R. זה הדלתא של הלייר שהזנו אותו של האינפוט. אחר כך נמשיך,
אז יש מסלול לפה שהוא לא מעניין אותנו כי הוא מגיע לאינפוט לייר, אז אפשר להתעלם ממנו, אבל המסלול הזה, מה הנגזרת של, של R שווה P פחות Y לפי P? אחד, נכון? אחד. אז, אז אנחנו צריכים להכפיל באחד את אותה הודעה, את אותו דלטה של הלייר הקודם, אז יהיה כתוב לי פה גם כן שני R. בסדר? עכשיו שימו לב שזה פשוט מה שחישבנו פה, זה השני R. בסדר? עכשיו הערכנו את זה כי הכפלנו את זה באחד, אז קיבלנו עדיין שני R. ובסוף אנחנו צריכים להכפיל את זה בלייר האחרון, אנחנו צריכים להכפיל בנגזרת לפי W של P שווה W כפול X, ומה הנגזרת לפי W של P שווה W כפול X? X. אז צריך להכפיל את זה גם כפול X, וקיבלנו 2RX, זה ההודעה שנכנסת פה ל-Variable Layer W, בסדר? אז קיבלנו שהגרדיאנט, או במקרה הזה הנגזרת L'W, היא פשוט 2RX, כמו שבאמת צריך לקרות. זה הנגזרת. אז קיבלתם פה סודו קוד של איך בעצם להפעיל את כלל השרשרת על ידי זה שקודם כל הלכנו מלמטה למעלה ובסוף הלכנו מהסוף להתחלה מלמעלה למטה, ועל ידי המעבר הזה forward ו-backward אנחנו מקבלים את, את הנגזרת של כל נוד. בפרט מעניין אותנו הנגזרות לפי ה-variables שלנו, וככה נוכל להשיג את הנגזרות לפי ה-variables שלנו. שאלות? לפענח את המשתנים. לא, אנחנו כן יודעים, כי בפורוורד חישבנו את R. זה בדיוק מה שעשינו בפורוורד. בפורוורד פה כתבנו את האוטפוט של כל, של כל לייר. התחלנו מלמטה, וכתבנו ממש מהו R עבור ה-X, Y ו-W הנוכחיים. אז יש לנו, אחרי מעבר הפורוורד, יש לנו בדיוק את R לכל, יש לנו את האוטפוט של כל לייר. ואז בבקוורד אנחנו משתמשים, אנחנו כבר יודעים, R זה האוטפוט של הלייר הזה, אנחנו יודעים כבר מהו, כי כתבנו אותו, שמרנו אותו. בסדר? זה בדיוק האלגוריתם. בפורוורד מחשבים את האוטפוט של כל נוד, ובבקוורד משתמשים בו, עושים את הנגזרות בנקודה הזאת. כן, עוד שאלות על זה? כן? את הנגזרות אבל אפשר לחשב פעם אחת, תספיד, לא צריך כל איתרציה, לא? לא, כי הנגזרות תלויות ב-W. אם נשנה את W, אחרי שעשינו איתרציה של סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט, שני דברים אנחנו משנים. אנחנו משנים את W כי עשינו אפדייט, נכון? זה בדיוק מה שסטוכסטיק גרדיאנט דיסנט עושה. הערך משתנה, אבל הנוסחה לא משתנה. הנוסחה לא משתנה, אבל הערך משתנה. החישוב הזה הוא כל פעם צורנית, הוא בדיוק אותה חישוב, אותו forward ואותו backward, אותה לולאה. אבל ה-values הספציפיים, שיהיה לך באוטפוט של כל נודס ובדלטה של כל נודס, השתנו בגלל ששינית את W, את X ואת Y. את כולם אתה משנה בסטוכסטיק גרדיאנט דיסנט, בכל איטרציה אתה בוחר X ו-Y רנדומליים אחרת, ו-W משתנה במהלך הריצה של האלגוריתם, כי אתה מעדכן אותו. בסדר? צורנית זה יישאר אותו דבר, אבל ה-values בפועל יהיו אחרים. כן, אני פשוט אומר שאם יש לך פעם אחת את הצורה, אתה יכול לעשות את ה-forward כל פעם, חשבת את כל ה-out, ולהתחיל את זה בנוסחה שכבר שמרת. לא, אבל ה-forward משתנה. כי X, Y, W משתנים. בכל איטרציה זה X, Y ו-W אחרים. כל פעם תעשה את ה-forward, תחשב את ה-R החדש. זה בדיוק מה שאנחנו עושים. בכל איטרציה אתה עושה את ה-forward ואת ה-backward. אוקיי? עוד שאלות? סבבה. טוב, אז קצת נוטציה, ה-layers, ה-nodes של הקודקודים של ה-computation graph נקראים layers, נקראים שכבות, אוקיי? כל שכבה צריכה להיות איזושהי פונקציה שאפשר לגזור אותה בקלות. אני נתתי לכם דוגמה פשוטה שבה הפונקציות הן פונקציות מ-R ל-R. אבל ה-layers גם יכולים להיות פונקציות מ-RM ל-RN. הן יכולות לקחת M משהו
M-ממדי ולהחזיר משהו N-ממדי. במקרה כזה, אני אתן לכם קודם כמה דוגמאות ל-Layers. אז Layer Affini, האינפוטים שלו זה מטריצה W, מטריצה X ווקטור B, ומה שהוא מחשב, זה הוא מחשב את המכפלה המטריציונית בין W ל-X, ומוסיף לה את B, מוסיף בעצם לכל עמודה של התוצאה את B, שזה שקול ללקחת את B ולהכפיל אותה בווקטור אחדים, שוכב, כי הדבר הזה הוא פשוט B, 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 נתניהו. אוקיי? אונארי, זה אומר כל אופרטור שעובד עובד איבר איבר. אז אופרטור אונארי זה אני בוחר פונקציה סקלרית מ-R ל-R, ואז האוטפוט בקורדינטה ה-I זה פשוט הפעלה של אותה פונקציה כל הזמן על האינפוט ה-I. בסדר? אז איבר איבר אני מפעיל איזושהי פונקציה סקלרית. לדוגמה, פונקציית הסיגמואי, זה פונקציה היסטורית שהשתמשו בה הרבה ברשתות נוירונים, זה הפונקציה הזו, והיא נראית ככה. היא נראית ככה. זאת אומרת, כש-X הולך לאינסוף, אז E במינוס X הולך ל-0, ולכן כתוב פה בערך 1 ועוד 0, אינברס, 1 חלקי 1 ועוד 0 זה 1. אז כש-X הולך לאינסוף, אנחנו מתקרבים ל-1. מהצד השני, ש-X הולך למינוס אינסוף, אז E בחזקת מינוס, מינוס אינסוף הולך לאינסוף, אז 1 ועוד אינסוף הולך לאינסוף, 1 חלקי אינסוף הולך ל-0. אז בצד השני אנחנו הולכים ל-0. באמצע, כש-X שווה 0, אז E בחזקת מינוס 0 זה 1, אז יש לי 1 ועוד 1 זה 2, ואז 1 חלקי 2 זה חצי. אז באמצע אני נמצא בחצי. זאת אומרת, זו פונקציה ממתגת שהיא בעצם קירוב של פונקציה שאומרת האם x חיובי או שלילי. בסדר? אז זאת פונקציית הסיגמואיד. עוד פונקציה שאתם כבר מכירים, אבל היא מאוד מאוד פופולרית, זו פונקציה של מקסימום בין 0 ל-x, אז נצייר את הפונקציה הזאת, כש-x שלילי אנחנו מקבלים 0, וכש-x חיובי אנחנו מקבלים את x. אז הפונקציה נראית ככה, אוקיי? השם שלה, אל תשאלו אותי למה, הוא Rectified Linear Unit. אוקיי? באופן כללי, בדיפ לרנינג אוהבים להמציא שמות מגניבים, אני יודע. אוהבים להמציא שמות מגניבים, אני לא יודע על מה זה מפצה. אוקיי, anyway, Rectified Linear Unit זה מקסימום בין 0 ל-X, אוקיי? Okay? עכשיו יש פה איזה נקודה עדינה, יש פה איזה נקודה עדינה, הפונקציה הזו היא לא גזירה, יש לה נקודת X זירות. 0 היא נקודה שבה הפונקציה לא גזירה, כי הנגזרת מימין היא 1, והנגזרת משמאל היא 0. אז כשלמדנו דברים קונבקסיים, אז איך פתרנו את זה? סאב-גרדיאנט. אז אותו דבר פה. למרות שאין לזה שום משמעות, בגלל שאנחנו לא הולכים לדבר על דברים כמורים. אבל עדיין אפשר לעשות סאב-גרדיאנט. מה? לא, זאת כמורה, אבל בתוך כל המבנה, אין לנו כללי הרכבה כאלה. בסדר? זה לא יישאר כמו, כן. אז בהתחלה דרשנו ש-X layer זה סימפל דיפרנציאל, ועכשיו אנחנו לא דורשים בכך שהיא דיפרנציאל? אז אני אומר, בהתחלה באמת דרשנו שהיא גזירה, והדברים עובדים גם אם היא לא גזירה, כל עוד היא כמעט גזירה, אוקיי? מה זה כמעט גזירה? אז פה, שוב? זה לא יהיה פונקציה רימן, אבל זה בדיוק. או אנחנו גם לא היינו רוצים לעבוד על הפונקציה, נגיד מה היינו, אם היינו לוקחים את הפונקציית סיין, שהיא פונקציה אפילו לא רציפה ולא גזירה. אז הייתי יכולה להגיד, טוב, היא כמעט גזירה, נכון?
כי היא גזירה בכל נקודה חוץ מבנקודת האפס. אבל מה שלא טוב בפונקציה הזאת, זה שהפונקציה הזאת חסרת אינפורמציה בכל מקום, כי הנגזרת שלה היא אפס עם x גדול מאפס, היא גם אפס עם x קטן מאפס, והיא לא גזירה ב-x שווה לאפס. אז מה עשינו? אז אם תחשבי על כלל ה-back propagation בפונקציה כזאת, הכלל הזה לא יהיה שווה כלום, נכון? כי הוא פשוט תמיד יחזיר אפס, אוקיי? או אפשר לחשוב גם על הפונקציה המאוד דומה, הפונקציה של פשוט האם אני חיובי או שלילי, שבאותו אופן הפונקציה הזאת לא שווה כלום, וזאת בדיוק הסיבה שאוהבים סיגמואיד, כי סיגמואיד זה קירוב של זה. אז סיגמואיד הוא דומה לפונקציה של האם אני חיובי או שלילי, אבל הוא נותן אינפורמציה כל עוד אני קרוב לאפס. האינפורמציה הולכת לאפס, זאת אומרת, כשאני מתקרב לפה, אז הגרף נהיה שטוח והנגזרת הולכת לאפס. אז אם הערך שלי מאוד גדול או מאוד קטן, אז הסיגמואיד גם לא עוזר לי שום דבר. אבל אם הערך שלי הוא קרוב לאפס, אז הסיגמואיד בעצם כן אומר לי את האינפורמציה. בסדר? ובהערת אגב, אחת הסיבות שאוהבים את הרליו, את הרקטיפייד לינאר יוניט, היא בגלל שהנגזרת שלו מוגדרת על חצי מהתחום. אז הנגזרת שלו מוגדרת בהרבה הרבה מקומות. אוקיי? עכשיו הייתם יכולים להגיד יופי, אז הנגזרת מורכבת, אבל מי אמר שזה פונקציה טובה? אז בואו אני אראה לכם למה רליו הוא פונקציה טובה. מה יקרה אם אני אקח רליו פחות רליו? אבל אני אקבל אפס. אבל מה יקרה אם אני אקח רליו פחות, אני אקח, אני צריך דף, כן? מה יקרה אם אני אקח רליו, ואני אקח אותו, רליו מוזז, אוקיי? אז בואו נצייר את זה. אז יש לנו רליו מוזז, אז נקודת החוסר רציפות שלו היא ב-1, אז יש לנו את זה. ואנחנו רוצים להפחית ממנו רליו, אז אני רוצה לצייר את הרליו בהפוך, או שנצייר אותו, יהיה יותר ברור לצייר אותו פשוט מתחת. אוקיי? או יהיה יותר ברור לצייר אותו מקווקו על אותו גרף. בסדר? אז עכשיו כן הפכתי את הסימנים. טוב, תסתכלו לי, זה הפוך. אוקיי? אז אם ניקח את הרליו, פחות הרליו המוזז, אז מה נקבל? התוצאה, בואו נצייר את התוצאה למטה. אז עד 0, שניהם 0, נכון? בין 0 ל-1, רליו הוא עולה והשני הוא 0. הרליו המוזז הוא 0, אז לכן זה הרליו. אוקיי? ומה קורה מ-1 והלאה? יש ביניהם הפרש קבוע, אוקיי? הפרש של 1. אוקיי? זאת אומרת שהפרש של שני רליויים הוא מאוד מאוד דומה לסיגמואיד, או בעצם ממתג, האם אני חיובי או שלילי. אוקיי? אז לכן, רליו יכול להביע, פשוט נגדיל את מספר הפונקציות שלנו פי 2, אבל הוא יוכל להביע דברים שמתנהגים כמו סיגמואיד, אבל כל קומפוננטה בפני עצמה היא גזירה על חצי מרחב, ולכן נקבל דברים אולי קצת יותר מעניינים. בסדר? כן. שהסיגמואיד הוא גזיר בכל המרחב. הוא גזיר בכל המרחב, אבל הנגזרת שלו הולכת לאפס מאוד מהר בקצוות. אוקיי? אז נכון שהוא גזיר, אבל הוא לא נותן אינפורמציה. הנגזרת לא אומרת לנו שום דבר מעניין. בסדר? אוקיי, אז זה היה הדוגמאות ללאירים אונאריים, שפשוט מפעילים את אותה פונקציה על אותו, על כל קומפוננטה, כן. גזירה חוץ ממרחב, גזירה על כל המרחב, חוץ ממרחב. מי? הרליו. רליו גזירה על, כן, כן, היא גזירה על כל המרחב חוץ מאפס. מה שאני מתכוון זה שהנגזרת היא משמעותית על חצי מרחב, כי הנגזרת היא אפס בכל השלילים. בסדר? זאת הכוונה שלי.
כאילו, כמו שסיגמואיד הוא גזיר על כל המרחב, כן? כמו שאמרנו, אבל הנגזרת הולכת לאפס, אז ברגע שהנגזרת היא אפס, אז היא לא מספרת לנו הרבה. אוקיי? אוקיי, אז באותו אופן, כמו שהיה לנו לייר אונארי, אנחנו יכולים לחשוב על, על, על לייר שמקבל שני אינפוטים, X ו-Y, ואיבר איבר מבצע איזשהו אופרטור בינארי עליהם. בסדר? אז זה לייר בינארי. למשל, אנחנו יכולים לחבר, אנחנו יכולים לקבל X ו-Y ולעשות hinge loss עליהם, אנחנו יכולים לעשות logistic loss עליהם, זה כל מיני דברים שראינו בקורס. השורה התחתונה זה שאנחנו יכולים על ידי הרכבה של פונקציות פשוטות בגרף חישוב, אנחנו יכולים ליצור פונקציות יותר ויותר מורכבות, אבל בעצם מבחינה מימושית אנחנו שומרים על אימפלמנטציה רק של פונקציות בסיס ואלגוריתם גנרי שמחבר אותם לגרף ועושה חישוב של גם פרדיקציות וגם נגזרות בצורה פשוטה. מה משפיע על זמן קצר? אז זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים פונקציה, כעיקרון לכל פונקציה אנחנו יכולים בסופו של דבר לכתוב גרף חישוב, כי זה מה שממומש בחומרה למטה בסוף, נכון? כל פונקציה במחשב בסופו של דבר יש גרף חישוב שבונה אותה בסוף שערים לוגיים, נכון? בעצם הכל הוא כזה. אלא מה, שאיך נפרק את זה לגרף חישוב בהחלט יכול להשפיע על החישוב. זאת אומרת, יכול להיות שאנחנו יכולים לכתוב פונקציות מסוימות בצורה יותר מסובכת או יותר פשוטה. שוב, זה לא אלגוריתם אחד, זה שפה. זה שפה להביע דברים. אוקיי. אם הלייארס שלנו הם וקטור, הם טרנספורמציה מ-RN ל-RM ולא מ-R ל-R, כן? אז back propagation הוא נראה בדיוק אותו דבר כמו שהוא נראה בפועל, זה בדיוק אותה לולה כמו שהייתה בפועל. הדבר היחיד זה שעכשיו דלתא, הדלתא של כל לייר הופך להיות וקטור באותו מימד כמו האוטפוט של הלייר. זאת אומרת, אם הלייר מוציא N משתנים, אז גם הדלתא שלו הוא N משתנים. והשינוי השני זה שעכשיו במקום דריבטיב יש לנו מטריצת יעקוביאן, שזה הכללה, זה סתם הכללה. אתם יכולים בעצם כל לייר לפתוח אותו לסקלרים ולעשות את כלל השרשרת. אבל אז יוצא מלא נוסחאות, ואפשר לכתוב את זה פעם אחת בצורה מטריציונית על ידי יעקוביאן. אז אין פה שום דבר עמוק מעבר לזה שזה דרך יותר קומפקטית לכתוב את החישוב. זה לא באמת משנה שום דבר על פני המצב הסקלרי. אז בואו רק נזכר בהגדרה של יעקוביאן שנתקלנו בה כבר, נתקלנו בעצם בכלל השרשרת וביעקוביאן כשלמדנו לי-סקוארס, כי גזרנו את הסקוארלוס בצורה מטריציונית. אז רק נזכר בהגדרות, אז אם יש לי מטריצה מ-RN ל-RM, אנחנו רוצים להגדיר את היעקוביאן שלה בנקודה X, אנחנו מסמנים את זה כ-JXF, וזה פשוט מטריצה M על N, מטריצה output על input, שהעבר IJ שלה הוא הנגזרת של הפונקציה I, כן, יש לנו פה בסופו של דבר M פונקציות, כי אנחנו מוצאים M משתנים, אז זה הנגזרת של הפונקציה I ביחס למשתנה ה-X, כאשר מקפיאים את כל שאר המשתנים. בסדר? אז זה ההגדרה של יעקוביאן, אז זה מאוד מאוד פשוט, ו... המולטיפליקיישן הזה, בבק פרופוגיישן, במקום מולטיפליקיישן של סקלרים, הופך להיות מכפלת מטריצות. אז אנחנו לוקחים את דלתא, שהוא עכשיו וקטור, ומכפילים אותה במטריצת היעקוביאן. ואז מקבלים את הדלתא של הלייר הבא. אז זה כל השוני,
זה קצת כאילו אינדקסולוגיה מעצבנת לפעמים, אבל אין פה שום דבר באמת מורכב. אוקיי? והנוסחה הזאת זה פשוט הכללה של כלל השרשרת לפונקציות רבות משתנים. אז בכלל השרשרת אמרנו שהנגזרת של פונקציה מורכבת היא הנגזרת של הפונקציה הראשונה על האבלואציה של הפונקציה השנייה, כפול הנגזרת של הפונקציה השנייה על הפרמטר. אז זה בדיוק אותו דבר ביעקוביאנים, והשוני היחיד הוא שעכשיו יש לנו פה מכפלת מטריצות ולא מכפלת סקלרים. אבל מעבר לזה, הכל אותו דבר בדיוק. בסדר? אז ניתן לכם כמה דוגמאות של יעקוביאנים. אז אם F זה אופרטור אונרי, זה באמת הפעלה element-wise של איזה פונקציה סקלרית סיגמה, אז מטריצת היעקוביאן נהיית מטריצה אלכסונית, שהאיבר ה-i של האלכסון הוא פשוט הנגזרת הסקלרית של סיגמה על xi. אז פה זה מאוד מאוד קל. דוגמה אחרת, אם f זה פונקציה אפינית, w, x ועוד b, כאשר w הם סקלר, הם וקטורים ו-b הוא סקלר, אז מטריצת היעקוביאן היא בעצם מטריצה של שורה אחת, שזה פשוט w, זה מטריצת היעקוביאן ביחס ל-x, מטריצת היעקוביאן ביחס ל-w זה אותו דבר הכפוך, זה x טרנספוז, ומטריצת היעקוביאן ביחס ל-b זה מטריצה 1 על 1, שכתוב בה פשוט 1. עכשיו, דברים נהיים קצת מגילים, אבל לא באמת מורכבים. אם אנחנו לוקחים פונקציה שהיא מכפלה של מטריצה W בווקטור X, אז היעקוביאן ביחס ל-X זה המטריצה W, והיעקוביאן ביחס ל-W זה מטריצת בלוקים כזאת שיש לה את השורה X באלכסון ואפסים בכל שאר המקומות. בשביל לראות למה זה נכון, פשוט שבו בבית עם עיפרון והרבה דפים. אבל אין פה באמת משהו מסובך. טוב, אז עכשיו בנינו שפה. בנינו שפה ונצא להפסקה, ואחרי ההפסקה אנחנו נעשה משהו אולי מעניין עם שפה.